הגמרא במסכת שבת דף כ"ג בסוף סוגיית חנוכה אומרת הגמרא כך: אדם עני שיש לו כסף מועט ביותר כדי לקנות נר אחד או לשבת או לחנוכה. כמובן השאלה הזאת בימינו כשיש חשמל, אם אותו עני יש לו חשמל בבית אז השאלה לא קיימת. נר אחד שיקח אותו לחנוכה ונר שבת יקיים עם חשמל. אבל נניח אין לו גם חשמל, יש לו רק כסף לקנות או נר לשבת או נר לחנוכה. אם היה לו כסף לקנות שניים, אז כיוון שעיקר המצווה בחנוכה זה נר אחד וגם בשבת עיקר המצווה זה נר אחד, אז הוא יכול לקיים את שתי המצוות. אבל כשיש לו רק נר אחד בלבד, אז אומרת הגמרא בפשטות חד משמעית שנר שבת קודם לנר חנוכה. למה? כי נר שבת זה נר ביתו, הגמרא קוראת לזה, משום שלום בית. כשאדם יש אור בבית בשבת אז יש שלום בביתו, הוא רואה איפה שהוא הולך, הוא לא נתקל, הוא לא נופל, והוא אוכל, יש לו אור כשהוא אוכל, הוא נהנה מהאוכל. אז לכן נר שבת קודם לנר חנוכה. כן, עכשיו יש עוד בפוסקים דנים פה הרבה, יש פה לכאורה כל מיני נקודות מעניינות שאפשר לדון. לכאורה בלאו הכי הרי נר שבת זה משום עונג שבת, ועונג שבת הרי זה דאורייתא, ונר חנוכה זה דרבנן, יש או גם כן מצד תדיר, ויש פה כל מיני צדדים, אבל הגמרא לא נכנסת לכל זה. הגמרא אומרת דבר פשוט, שלום בית זה כיוון שזה שלום בביתו, שלום ביתו קודם לנר חנוכה. ממשיכה הגמרא ואומרת, אם אדם יש לו, הוא עני ואביון ויש לו כסף או לקנות נר לכבוד שבת או לקנות יין לקידוש, איזה מהם קודם? והגמרא אומרת גם בזה פשוט שנר שבת קודם. מה עם קידוש? קידוש זה דאורייתא. אז כאן יש מחלוקת ראשונים. רש"י וכמה ראשונים שם מסבירים שהוא לא מפסיד את מצוות קידוש, כיוון שהוא יכול לקדש על הפת. יכול, אם אין לו פת אז באמת הפת תהיה קודמת, אבל מדובר פה שיש לו פת, אז במקום לעשות קידוש על היין הוא יעשה על הפת. זאת אומרת מדובר כאן למעשה בשתי מצוות שהן דרבנן, הדלקת נר שבת זה דרבנן, וקידוש על הכוס זכרו כיין לבנון, חז"ל עושים גזרה שווה, כתוב זכור את יום השבת לקדשו, כתוב זכרו כיין לבנון, אז לכן יין, חז"ל קבעו שזה על היין. עכשיו זה רוב הראשונים ככה סוברים באמת, שהקידוש, קידוש הוא ודאי מצווה דאורייתא, אבל על היין הוא דרבנן. אז פה כל ההפסד הוא שהוא לא יעשה את זה על היין, אבל הוא לא מבטל את מצוות הקידוש. יש ראשונים שסוברים שקידוש על היין הוא מדאורייתא, קידוש על היין הוא מדאורייתא, ואף על פי כן נר ביתו קודם, נר ביתו קודם, כיוון שבכל זאת יש אומרים גם כן, יש ראשונים שבכלל לא מסבירים את הגמרא כמו שרש"י אומר שיעשה קידוש על הפת, משמע מדבריהם שבכל מצב נר שבת קודם לקידוש אפילו אם אין לו פת, לכאורה גם אפילו אם אין לו פת. טוב, שוב זה נושאים שאפשר לדבר בהם באריכות בספר שלי החדש בהלכות קידוש, אז בהלכות הדלקת הנרות בתחילת סימן רס"ג, שם יש דיון מה קודם למה, שם כתבתי, הבאתי כל מיני ראיות וקושיות ותירוצים. יש למשל קושייה מפורסמת ששואלים האחרונים, שלכאורה נר שבת מתי מתקיימת המצווה? כשאתה אוכל ואתה נהנה לאורו, המצווה היא בליל שבת. נר חנוכה המצווה היא אתה צריך להדליק מבעוד יום,
זה לא כל כך קושייה, למה? כי אנחנו יכולים להגיד שגם בנר חנוכה המצווה מתקיימת בצאת הכוכבים, רק בגלל שאי אפשר, בגלל חילול שבת, אתה חייב להדליק קודם. אבל באמת שניהם מאותו מצב. אבל לגבי קידוש, הרי ודאי קידוש זה כבר כשזה שבת. את הנר מדליקים מבעוד יום, אז לכאורה הזמן שלהם לא ביחד. הכלל שכשיש לך מצווה אתה צריך לדון תדיר קודם, או כל השאלה של סדר קדימה, זה כששניהם באו ובאות אליך בבת אחת. פה לכאורה הם לא באו בבת אחת. אבל גם פה שוב אפשר להגיד, שמכיוון שהקידוש זה בלילה, גם ההנאה של הנר היא במקום הסעודה שזה בלילה. זאת אומרת, זה כן בא באותו זמן. שוב, עוד נקודה לדיון. בכל אופן, המסקנה, כפה שאמרתי, נר שבת קודם לנר חנוכה, נר שבת קודם לקידוש. ואז הגמרא ניגשת לנושא השלישי, יין לקידוש ונר חנוכה, מה קודם? כאן יש לנו, יש יתרון לנר חנוכה על הקידוש, שנר חנוכה זה פרסום מניסה. מצד שני יש יתרון לקידוש, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, קידוש זה כל שבת, כן? אז יותר מאשר תדיר מאשר חנוכה. זאת אומרת, כאן הגמרא מציבה לנו שאלה עקרונית. תדיר ופרסום מניסה. אם זה לא היה פרסום מניסה, סדיר היה קודם. אם אף אחד מהם לא היה תדיר, אז ודאי שפרסום מניסה קודם. אבל כשיש פה התנגשות, מצד אחד פרסום מניסה, מצד השני תדיר, מה קודם? המסקנה של הגמרא, הגמרא אומרת שרבה הסתפק בזה, ואחר כך הוא קבע הלכה. רבה פשט את הספק שלו, שנר חנוכה קודם משום פרסומי ניסה. זאת אומרת, פרסומי ניסה קודם לתדיר, כן? ככה המסקנה של הגמרא. התוספות שואלים שאלה על זה. חנוכה תמיד לא ייתכן שיהיה חנוכה בלי שבת בתוך זה, בתוך 8 ימים חייב להיות שבת. עכשיו ישנם כמה שנים שיש גם כן ראש חודש, שבת, ראש חודש וחנוכה. אז מוציאים 3 ספרי תורה. בראשון קוראים 7 עולים, 6 אפילו אפשר, בפרשת השבוע. השני קוראים בשל ראש חודש, והשלישי קוראים בשל חנוכה. שואלים התוספות, הרי חנוכה זה פרסומי ניסה, והגמרא עכשיו, ראש חודש זה תדיר, חנוכה זה פרסומי ניסה. רק עכשיו הגמרא אמרה לנו שתדיר בפרסומי ניסה, אז פרסומי ניסה קודם לתדיר. והנה פה אתה רואה שראש חודש הוא תדיר קודם לחנוכה שהוא פרסומי ניסה. כך שואלים התוספות. עכשיו התוספות אומרים תירוץ אחד כמו שאתה אומר, כן, אומרים התוספות שהמפטיר, ההפטרה צריכה להיות מעין המפטיר. אם תהפוך, תקדים את חנוכה, אז ההפטרה צריכה להיות השמיים כיסי, ככה אומרים התוספות. התירוץ הזה קצת קשה, כי יש גמרא במסכת מגילה. הגמרא שם דנה בראש חודש טבת שחל בחול, כמו השנה. כן? יום שני זה שבעוד שבוע זה יהיה ראש חודש, נכון? אז הגמרא דנה מה יש צריך, בראש חודש יש 4 עולים, האם יעשו מצד אחד הרביעית לכאורה צריך להיות ראש חודש, למה? כי למה יש 4 עולים? לא בגלל חנוכה אלא בגלל ראש חודש. מי גרם לרביעי שיבוא? ראש חודש. מהצד השני יש לך פרסומי ניסה של חנוכה. המסקנה של הגמרא ש3 קוראים בספר הראשון בשלוש חודש, והרביעי קורה בשל חנוכה, לפי התירוץ של התוספות. למה? הרי אם תאמר שבשבת ראש חודש וחנוכה, כל הסיבה שאתה עושה את המפטיר בשל חנוכה בשביל ההפטרה, מה תגיד שזה חל בחול? הרי אין הפטרה, אז למה ראש חודש קודם לחנוכה? זה קושיה. כן, אבל התוספות אומרים עוד 2 תירוצים. תירוץ שני אומרים התוספות, פרסום מניסה זה בהדלקת הנרות, זה פרסום מניסה. אנשים הולכים מדליקים נר
מדליקים אותו מבחוץ, או באיזה צורה שהיא שניכר שזה נר לכבוד חנוכה. כן? זה פרסום מניסה. אז פה, כשיש לך דיון, פרסום מניסה אמיתי, לעומת תדיר, אז אתה אומר, פרסום מניסה קודם לתדיר. אבל קריאת התורה, מה אתה קורא בחנוכה? הרי לא היה, בזמן שנכתבה התורה, עוד לא היה חנוכה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים משהו דומה. חנוכת המזבח היה בזמן החשמונאים, אז אנחנו לוקחים את חנוכת המזבח שהיה במשכן. כן? אז לוקחים את זה. אז זה רק משהו מעין כזה. אז זה לא כל כך פרסום מניסה. אז במצב כזה, תדיר קודם. ככה, זה התירוץ השני של התוספות. התוספות אומרים תירוץ שלישי, שהוא יסודי מאוד, ויש בו נפקה מינה להלכה. אומרים התוספות כך. כשהגמרא דיברה על נר חנוכה ויין לקידוש, השאלה הייתה באדם, אני כל כך, שהוא יכול לקיים רק אחת משתי המצוות. מה יהיה עם המצווה השנייה? היא תתבטל, הוא לא יכול לקיים. אין לו כסף, הוא יכול לקנות או נר חנוכה או יין לקידוש. ואם הוא יקנה נר חנוכה, אז אין קידוש. אם הוא יקנה יין לקידוש, אז אין נר חנוכה. אז כאן, כשאתה שואל איזה מצווה לקיים ואיזה לבטל, על זה הגמרא אמרה, פרסום מניסה קודם לתדיר. אבל בשבת וראש חודש וחנוכה, זה לא השאלה איזה לקיים, אתה מקיים את כולם. גם ראש חודש, כל השאלה היא רק למי נותנים כבוד לבוא קודם. אז בזה באמת תדיר קודם לפרסומי ניסה. כן? התוספות פה מגמלים לנו כאן, מסבירים פשט בגמרא, שכל מה שהגמרא אמרה, פרסומי ניסה קודם, זה כשאי אפשר לקיים את שתיהם. אבל כשאפשר לקיים את שתי המצוות, אז תדיר קודם, כך אומרים התוספות. לפי זה, יוצא לנו כמה הלכות. למשל, אדם בא, הוא נגיד, לא בצאת הכוכבים. צאת הכוכבים זה זמן ההדלקה, צריך להדליק, כן? עכשיו, אנחנו הספרדים נוהגים להתפלל ערבית בשקיעה, ומיד לאחר מכן הולכים להדליק נרות בבית, בצאת הכוכבים. אבל נגיד, בן אדם ישב, למד, הוא לא הדליק עדיין נרות, 20:00. יש לו אפשרות ללכת להתפלל ערבית, או להדליק את הנרות. מה הוא יעשה קודם? אז לפי מה שאמרנו עכשיו, מה צריך לעשות קודם? תדיר, זאת אומרת קודם כל תפילת ערבית, תדיר כיוון שאפשר לקיים את שתיהן, אילו היה מדובר בצאת הכוכבים, ואז הבן אדם גר רחוק עד שילך, יעלה ויבוא ויגיע לבית הכנסת, ועד שסוף סוף ימצא ויהיה עשירי למניין, ועד שיתפללו, יעבור החצי שעה הראשונה של אחרי צאת הכוכבים. אז אתה יכול עוד פה להגיד, נו, יש מצב שכאילו הוא מאבד את הפרסום מניסה. אז אתה יכול להגיד שהפרסום מניסה יהיה קודם. גם זה מחלוקת, זה שאלה. אבל כשלא מדובר בתוך החצי שעה הראשונה, אז מה צריך להיות קודם? תדיר קודם. המשנה ברורה מוסיף שיש בזה גם תפילה, בתפילת ערבית יש גם כן קריאת שמה, שזה מצוות עשה מן התורה. האמת, הנקודה הזאת שיש כאן את קריאת שמה, לכאורה זה נותן לזה זכות קדימה, כי זה דאורייתא, לעומת נר חנוכה של דרבנן. אבל יש פוסקים שאומרים בדיוק להפך. אז שהגת אריה אומר שכל הדין של תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, זה בשתי מצוות שהן בדרגה שווה. אבל אם יש מצווה אחת דאורייתא ואחת דרבנן, אתה לא יכול להגיד שהדאורייתא קודם, או הדרבנן קודם, זה כמו מצווה ורשות. יש לך דבר של מצווה ויש לך דבר רשות. לא שייך להגיד סדר קדימה. זה לא שתי מצוות שמה יותר, איזה מצווה יש לה עדיפות להקדים אותה. כן? אז ככה הוא אומר, שדאורייתא לגבי דרבנן לגבי דאורייתא, זה כמו רשות לגבי מצווה. לפי היסוד הזה, אז אדרבה, אם היה רק את הנקודה של קריאת שמע, אז יכול באמת להיות שאפשר היה להקדים את נר חנוכה.
אבל בלי זה, כיוון שיש לו תפילת ערבית, הוא מתחיל עם ברכות קריאת שמע, והברכות הן בוודאי דרבנן, אז אם אלה זה שתי מצוות בדרגה שווה, אז לכן ודאי לפי זה יוצא לנו שתפילת ערבית קודמת להדלקת הנרות. זה אחד. עכשיו שאלה שנייה, בערב שבת חנוכה, בכל יום אנחנו כמובן מדליקים נרות בצאת הכוכבים, אבל בערב שבת חנוכה צריכים להדליק מבעוד יום. אז יש לפנינו תפילת מנחה והדלקת הנרות. מה צריך להיות קודם? לפי מה שאמרנו, תפילת מנחה, תדיר קודם לפרסומי ניסה, כשאפשר לקיים את שתיהם. כן? יש סיבה נוספת למה צריך להקדים את מנחה. הרי הדלקת הנרות זה זכר לנס שהיה במנורה של בית המקדש. תפילת מנחה זה כנגד קורבן התמיד של בין הארבעים. מה היו עושים בבית המקדש? מה היה קודם? קורבן התמיד היה לפני הדלקת הנרות. הדלקת הנרות היה בערב, והתמיד בין הארבעים, מיד חצי שעה אחרי חצות, היה כבר אפשר להקריב אותו. אז ממילא, לכאורה, תפילת מנחה קודמת. אבל מה? אם אנחנו נגיד כך, ואנשים רגילים להתפלל מנחה סמוך לשקיעה, אז יש כאן חשש, מכשול, שיבואו וידליקו את הנרות לשקיעה כבר. אז זה ודאי שזה לא שייך להגיד שהתפללו כמו תמיד. לכן, מה שבאמת אם אדם רוצה באמת להקפיד, להקדים את תפילת מנחה לפני הדלקת הנרות, אז להתפלל מנחה בעוד היום גדול. ככה אנחנו נוהגים פה. אנחנו עושים כמה מניינים, מ-12, 12 וחצי, אני יודע, 12, היום 12 ו... 12 ושתי דקות, כבר זה זמן מנחה גדולה. אפשר כבר להתפלל, אני חושב ככה, נכון? כן, 12 ושתי דקות בערך. זה משתנה לפעמים קצת, אבל זה הזמן פחות או יותר, או ב-12 וחצי, באחת, מנחה גדולה, ככה אפשר להתפלל בעוד היום גדול, ואז אפשר להדליק את הנרות אחרי תפילת המנחה. אבל אם אדם למשל לא הספיק, היה לו איזו סיבה שהוא לא הלך לבית הכנסת להתפלל, אז ודאי שזה לא סיבה מספקת לבטל תפילה בציבור. יגיד לא, אני צריך להקדים את מנחה, אז אני אתפלל ביחיד ואני אדליק נרות. לא, זה לא סיבה מספקת לבטל תפילה בציבור, רק בגלל שאת מנחה תהיה קודמת להדלקת הנרות. לכן במצב כזה אפשר להתפלל, אפשר להדליק ואחר כך להתפלל מנחה. כמובן כשבאים לבית הכנסת גם כן, אם מתפללים מנחה קרוב לשקיעה, אז גם כן מדליקים את הנרות מתי? לפני תפילת מנחה, כמובן. כן? אבל אני אומר לכם את האמת, יש בזה מכשול אחר שאני ראיתי פה בשנים האחרונות, ממש מכשול אחר לגמרי. מה קורה? אנשים סוף סוף הם התפעלו מנחה קודם, הם לא יכולים, אי אפשר להגיע לבית הכנסת כמה דקות קודם, חבל על כל דקה שהם בבית, רוצים עוד קצת להיות בבית, אני לא יודע. אז מתי מגיעים לבית הכנסת? אחרי קבלת שבת. השבת כבר באה והם עוד לא באו לקבל אותה, הם הציבור כבר אמר קבלת שבת. בית כנסת מתחילים לך דודי, בית הכנסת חצי ריק, חצי ריק, ובפרט שאנשים אומרים טוב אני כבר בן כה אחרתי, אז מה נשאר? לשמוע את הדרשה של הרב? לא נורא. אז נבוא, באים באמצע הדרשה, מפריעים באמצע הדרשה, באים מאוחר. ריבונו של עולם, ככה, זה הכבוד של המצווה, ככה. בגלל שהקדמת את תפילת מנחה, אז מה אתה מפסיד? הרי אני כבר דיברתי איתכם כמה פעמים, כמה חשוב לקבל את השבת מבעוד יום. אבא שלי כותב בחזון עובדיה, שמי שלא קיבל שבת מבעוד יום, בדיעבד לא נורא לקבל בבין השמשות. למה? כי יש לנו ספק ספקה, לפי רבנו תם זה עוד יום גמור, ושמה בין השמשות הוא יום, שמה הלכה כרבי יוסף, אז זה ספק ספקה. זה, אבל תמיד אתם יודעים שהוא סומך על הספק ספקה הזה, רק בדיעבד, כשאין ברירה, אבל לכתחילה צריך לקבל את השבת מבעוד יום, ולקבל בציבור, זה גם כן דבר חשוב מאוד, לעמוד כל הקהל ולהגיד בואי קלה, זה חשוב מאוד מאוד. וכמובן לא לאחר גם, לא להפריע, והכל ביחד.
אז לכן אני אומר, מי שככה, שיודע שהוא מתאחר, אז עדיף שידליק נרות ויתפלל אחרי זה מנחה, העיקר שיבוא להתפלל כמו בן אדם, כמו שצריך בבית הכנסת. כן, בכל אופן, לפי מה שאמרנו קודם, אם אפשר והכל יהיה על מקומו בשלום, אז מנחה קודמת. עכשיו לגבי מוצאי שבת. לגבי מוצאי שבת, קודם כל, לכאורה, לפי כל מה שאמרנו, מה צריך להיות קודם? הבדלה. תדיר קודם לפרסומי ניסה, שאפשר לקיים את שתיהם. אבל יש סיבה אחרת למה להפך להקדים את הדלקת הנרות. אני אגיד לכם למה. תראו, אתם יודעים, פה בירושלים אף פעם לא יהיה פורים במוצאי שבת. אבל בכל העולם זה מאוד מצוי שפורים חל במוצאי שבת. כן? השנה לא. אבל קורה בעולם הרבה פעמים פורים חל במוצאי שבת. עכשיו, מה עושים כשפורים חל במוצאי שבת? יש לנו את מקרא מגילה, ויש לנו את הדלקת, ויש לנו את הבדלה על הכוס. כן? יש לנו הבדלה על הכוס. עכשיו, מה היה צריך להיות קודם? הבדלה. למה? תדיר קודם לפרסומי ניסה, שאפשר לקיים את שתיהם. מה אנחנו עושים? לא, אנחנו לא עושים הבדלה. אנחנו רק מברכים בורא מאורי האש, כדי שנוכל לאור הנר, זאת אומרת לאור החשמל גם כן, לקרוא את המגילה. רק בורא מאורי האש, והבדלה אנחנו עושים אחרי מקרא מגילה. למה? כותב התרומת הדשן שהסיבה היא, כמו שאומרת הגמרא בנושא אחר, אפוקי יומה מאחרינן. יש חשיבות לאחר את יציאת השבת כמה שיותר. למה? יש לזה כמה סיבות. קודם כל, שבת היא מתנה יקרה של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו צריכים להראות שקשה לנו להיפרד מהשבת. קשה לנו לצאת מהשבת. יש סיבה נוספת שכתוב כבר במדרשים לאחר את יציאת השבת, בגלל שהרשעים בגיהינום, שבת יש להם חופש. כשיוצאת השבת, הם חוזרים לגיהינום. שאלה היא, מתי הם חוזרים לגיהינום ויוצאת השבת? יש מדרשים שכתוב שכשהציבור אומרים ברכו, בום, אומרים ברכו, נגמר. הם חוזרים לגיהינום. יש במדרש אחד כתוב לא ככה. כתוב שזה כשאומרים ובא לציון. בסוף ובא לציון. הרי ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו, ממש בסוף, שמה הרשעים אז חוזרים לגיהינום. כך כתוב במדרש. לא, בכל אופן, זה לוקח זמן. אז כמה שתאחר את יציאת השבת, אז אתה נותן להם עוד קצת מנוחה, מרחם קצת עליהם שישארו עוד קצת מחוץ לגיהינום. כן, אבל בכל אופן זה עניין חשוב לאחר את יציאת השבת. כן? מאוד חשוב לאחר כמה שיותר, להתפלל כמה שיותר מאוחר ולהתפלל מאוחר. אלה שמתפעלים כמו רבנו תם, תבוא עליהם הברכה. למרות שגם אלה ששומרים רבנו תם, אין חיוב להתפלל דווקא בצאת רבנו תם. הרי הגמרא אומרת שמותר להתפלל ערבית של מוצאי שבת מבעוד יום, מפלג המנחה. אמנם רוב הראשונים סוברים שזה רק בשעת הדחק. באופן כללי לא מקדימים להתפעל ערבית מבעוד יום. אבל אם הגיע צאת הכוכבים של הגאונים, לכל הפחות לגבי זה, אנחנו ודאי יכולים לסמוך להתפלל ערבית. אבא שלי תמיד, כל החיים שלו הקפיד מאוד על רבנו תם, אבל הוא התפלל ערבית תמיד לפני רבנו תם, וגם הוא עשה הבדלה רוב ימות השנה, ההבדלה שלו הייתה לפני רבנו תם. אין חיוב להמתין לא בערבית ולא בהבדלה לרבנו תם. דרך אגב, צריך לשים לב לגבי אלה ששומרים רבנו תם. כל מי שמקפיד לשמור רבנו תם, במוצאי שבת חנוכה, גם כן צריך להקפיד לשמור רבנו תם. אמנם יש בזה מחלוקת, הרב שלמה זלמן אוירבך והרב אלישיב, הם פסקו שלא, שגם מי ששומר רבנו תם, כיוון שזה חומרה בעלמה, הם טוענים שמוצאי שבת זה חומרה שבא לידי כולה, כי אתה לא מדליק בזמן, אתה לא מדליק בתוך החצי שעה שאחרי צאת הכוכבים.
אז לכן הם מקפידים להדליק מוקדם. תסתכלו פה אצלנו, אצל האשכנזים פה, כל הבתי כנסת של הליטאים שהולכים אחרי הגרא, אז הם מקפידים להתפלל מוקדם. במוצאי שבת חנוכה, 20 דקות אחרי השקיעה, כולם מתפללים מהר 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 ורצים להדליק נרות. אבל אבי מורי דעתו שמי ששומר רבנו תם להקפיד גם במוצאי שבת חנוכה, כי זה מלאכה גמורה, כן? זה מלאכה גמורה. גם בשו"ת איגרות משה ככה פוסק, שגם במוצאי שבת חנוכה אלה שמחמירים צריכים להחמיר גם במוצאי שבת חנוכה. אבל הוא בלאו הכי נוטה יותר לכיוון של רבנו תם, הוא סומך על רבנו תם לפעמים גם לכולה. למשל הוא מתיר באיגרות משה אמירה לגוי חצי שעה אחרי השקיעה, אפילו חצי שעה אחרי השקיעה הוא מתיר אמירה לגוי במקום מצווה. הרי חז"ל התירו אמירה לגוי במקום מצווה בבין השמשות. אז הוא אומר גם, מה הלשון של המשנה? ספק חשיכה, ספק אין החשיכה. אם זה צאת הכוכבים של הגאונים וזה יום גמור לרבנו תם, זה גם כן נקרא ספק חשיכה, ספק אין החשיכה. הוא מתיר אפילו לכתחילה. אבי מורי אף פעם לא הסכים להתיר, לסמוך על, על שיטת רבנו תם בספקות לכתחילה. רק לעניין דיעבד הוא שמח על רבנו תם. אבל פה לגבי מוצאי שבת חנוכה, הרי בין כה וכה, בין כה וכה לרוב הפוסקים בזמננו אפשר להדליק אחרי חצי שעה. יש הרי בזה, אתם יודעים, יש כמה דעות, יש כמה דעות בנושא הזה. ובזמננו יש בכלל הרבה פוסקים שאומרים שבזמננו שיש חשמל, כל המושג עד שתכלה רגל מן השוק השתנה, ואפילו לכתחילה אפשר להדליק מאוחר, כן? וכיוון שבין כה וכה בצאת הכוכבים ודאי אנחנו לא יכולים להדליק, כי פה נכנסים לספקות מתי זה בדיוק צאת הכוכבים, ועד שהולכים להדליק כבר יעבור חצי שעה מצאת הכוכבים של הגאונים. מאוד לא סביר שאדם יספיק בתוך חצי שעה אחרי, זאת אומרת כמה זה יוצא, 45 דקות אחרי השקיעה, להספיק לגמור להתפעל ערבית וללכת להדליק נרות, זה לא כל כך סביר. אז לכן יש הרי דעה בראשונים שמה שכתוב עד שתכלה רגל מן השוק אז מדליק מבחוץ, אחרי שקלטה רגל מן השוק מדליק מבפנים. ומרן השולחן ערוך הרי פסק שמדליק והולך כל הלילה. אז לכן כיוון שמדובר פה על ספק דאורייתא, מי שמחמיר כמו רבנו תם, זה לפי רבנו תם זה מלאכה דאורייתא, אז לכן מי שמחמיר ראוי ונכון שיחמיר כמו כל שבת גם במוצאי שבת חנוכה, הבדלה או נר חנוכה. אז אני אמרתי לכם שלגבי מקרא מגילה, אנחנו מקדימים את מקרא מגילה למרות שזה פרסומי ניסה, זה קודם לתדיר. למה? הפוקי יומא מאחרינן, כדי לאחר כמה שיותר את יציאת השבת. עכשיו לכאורה אפשר להגיד גם פה אותו הדבר, אלא מה? בכל זאת יש הבדל בין זה לבין מקרא מגילה. במקרא מגילה מה אתה עושה? אתה קורא את המגילה, אתה קורא את המגילה, בינתיים השבת נשארת עליך. אבל בחנוכה אתה רוצה לאחר את יציאת השבת, במה? כשאתה עושה פעולה שאין כמותה יותר, שאתה מוציא מעליך את השבת, אתה מדליק נר. אז לא שייך כאן הפוק יום המאחרינן. למסקנת הדברים, אבי מורי כתב בשו"ת יחווה דעת, המסקנה שלו היא כך. בבית הכנסת הרי מדליקים רק בשביל פרסום מניסה והציבור לא יוצא מדי חובה. עכשיו בבית הכנסת רק זה שהדליק הוא מוציא מעליו את השבת. אם מישהו מסתכל שמדליקים נר אז הוא מוציא מעליו את השבת? לא, הוא לא יוצא מדי חובה בין כה וכה. אז לכן בבית הכנסת להקדים נר חנוכה שייך הטעם של הפוקי יומא מאחרינן, אז לכן מדליקים קודם כל נר חנוכה ואחר כך עושים הבדלה. בפרט שאם תעשה להפך, אתה מדליק נרות ומיד אחרי ההדלקה כולם עוזבים, אז הפרסום מניסה הוא פחות. אם תדליק לפני ההבדלה אז אחר כך לכל הפחות בזמן ההבדלה הציבור נשארים ורואים את הנרות ויש פרסום מניסה. אבל בבית קודם כל שתי המצוות הן באותה דרגה, זה דרבנן וזה דרבנן. הבדלה על הכוס אחרי שאדם מבדיל בתפילה היא ודאי דרבנן, כן? אז יש לך שתי מצוות דרבנן.
כיוון שבין כה וכה הדלקת הנרות מוציאה את השבת, אז אין פה את הסברה של הפוקי יום המחרינן. אז מה נשאר לנו? שוב, השאלה, פרסום מניסה ותדיר, מה הדין במקרה כזה? תדיר קודם לפרסום מניסה, כשאפשר לקיים את שתיהן. אז לכן בבית קודם כל עושים הבדלה על הכוס, ואחר כך מדליקים נרות חנוכה. זה לגבי סדר העדיפויות. כן. מרן הבית יוסף שואל שאלה מאוד מאוד מפורסמת, שאלה שכבר דנים בה רבותינו הראשונים בזמן מרן. חלק מהראשונים עוד לא יצאו לאור, המאירי לא יצא לאור, האורחות חיים היה כנראה רק חלקים ממנו, והם כולם שואלים את השאלה הזאת. הרי היה שמן כדי להדליק נר אחד ליום אחד, להדליק ליום אחד היה להם, ונעשה נס ודלק 8 ימים, זאת אומרת יום אחד היה. אם ככה נס חנוכה היה רק 7 ימים ולא 8, אז למה אנחנו עושים חנוכה 8 ימים, למה לא 7? יש הרבה תירוצים, יש תירוצים טובים, יש תירוצים סתם תירוצים, ויש ככה דנים האחרונים הרבה מדברים על השאלה הזו. אבל הבית יוסף אומר 3 תירוצים ששלושתם מופיעים בראשונים. כשנתפסו אחרי זה ספרי הראשונים, אנחנו רואים ששלושת התירוצים האלו מופיעים שם. אבל אני רוצה להתמקד בתירוץ אחד, שהוא תירוץ שלכאורה הוא נראה תירוץ הכי נכון ואמיתי. כשהם באו לבית המקדש וראו שיש להם רק פח שמן ליום אחד, עכשיו היה שם השמנים אבל השמן היה תמה. אם נשים לב, היוונים כתוב ותימאו, תימאו את השמנים, זאת אומרת הם לא שפכו את השמן, היוונים השאירו את השמן אבל תמה. זאת אומרת היה כאן מצב של העברה על הדת. לכן למרות שיש פה מקום לדון על פי ההלכה, תומעה הותרה בציבור שכולם תמאים, אז אין בעיה של תומעה, אז מלא יכלו להדליק בשמן תמה. אבל זה מה שהם רצו היוונים, הם לא הסכימו בשום פנים ואופן. עכשיו הם עשו חשבון, עכשיו צריכים ללכת להביא שמן טהור. מאיפה הלכו להביא שמן טהור? מלודקיה, מסוריה. זה היה חלקו של אשר, אתם יודעים זה שלנו. סוריה זה שלנו, חלק גדול ממדינת סוריה של היום זה שלנו. בעזרת השם כשיבוא משיח זה יהיה שלנו. כן? לא רק היום לצערנו, מה יש לנו? מדברים על ירושלים, ירושלים, ירושלים היא שלנו. אנחנו, מישהו מאיתנו יעיז ללכת בלילה ברובע המוסלמי בירושלים? פחד נורא, לצערנו כולם שם מרצחים. יש להם דת, המוסלמים יש להם דת כזאת שמקדשת את הרציחה. לא יאומן, איזה מין דת, דת משונה שמקדשת את הרציחה. מצווה לרצוח, מצווה להרוג, מצווה לשפוך דם. זה דת של אכזריות, זה דת זה. השם ירחם. בכל אופן, אנחנו, החלק שלנו באמת, היום ודי ערה לא שלנו. ודי ערה לא שלנו. שם אי אפשר ללכת. אבל בעזרת השם, כשיבוא משיח, לודקיה, כל המקומות שהמטוסים שלנו מגיעים להפסיד שם, הכל יהיה בסוף שייך לנו. בעזרת השם, זה ארץ ישראל. ובכן, אז הם שלחו, כותב ככה הר"ן. הר"ן כותב שהם שלחו משלחת להביא שמן טהור מלודקיה. והם עשו חשבון שההלכה, הליכה וחזרה, ויום אחד צריכים לשהות שם כדי להביא את השמן, הכל ייקח ביחד 8 ימים. כן? זאת אומרת, ביום הראשון כשהם באו, ראו שיש שמן ליום אחד, מיד הם שלחו משלחת, והם עשו חשבון שהשמן הזה צריך להספיק להם 8 ימים. אז מה הם עשו? הם חילקו את השמן 8 חלקים שווים. וכל לילה הם שמו רק שמינית. שמו רק שמינית. עכשיו, הנרות היו דולקים 12 שעות. מערב עד בוקר. היו ממלאים את הבזיחים בשמן, וזה דולק 12 שעות. עכשיו, אם שמת שמינית,
כמה זמן זה ידלוק? שעה וחצי. כן? שעה וחצי. במקום שעה וחצי, זה דלק 12 שעות. זה היה הנס. על התירוץ הזה, מקשים האחרונים, הרי תארו לכם שהיה מצב ש... שנגיד יש להם אין שמן, יש רק נפט. אפשר להדליק נרות בבית המקדש מנפט? מה זאת אומרת? בתורה כתוב שמן זית, אתה לא יכול לשנות. עכשיו, ממילא, כיוון שכתוב בתורה מערב עד בוקר, חז"ל דורשים מהפסוק תן לה כפי מידתה, שאסור לשים פחות שמן, זה צריך לדלוק מערב עד בוקר. אז ממילא, איזה היתר היה להם לשים שמינית? אתה לא מקיים את המצווה. אתה לא מקיים את המצווה. יש לך רשות לשים רק שמינית? אין לך רשות. זה כמו אדם שיקח תפילין, יגיד יש לו רק פרשייה אחת, יגיד אין ארבע פרשיות, אבל יגיד לא, אני אשים רק פרשייה אחת. אז הוא קיים רבע מצווה תפילין? לא, הוא לא קיים מצווה תפילין. זה חיסרון בגוף המצווה. אז גם פה אתה לא יכול לשים פחות. אלא מה תאמר? שהם סמכו שיקרה להם נס, הרי יש לנו כלל, אין סמכין על הנס. יש על זה איזה תירוץ שכתוב בשם האדמור מגור, הסבא של האדמור של עכשיו, האמרי אמת. הוא אומר ככה, הוא אומר בדרך כלל, נגיד הם שמים את הבזיחים, הם מלאים איזה שמן, ואתה שם פתילה, ואז זה דולק 12 שעות. עכשיו, אם תשים פתילה יותר עבה, אז זה ידלוק פחות מ-12 שעות. ככל שהפתילה יותר עבה, השלהבת יותר גדולה, ואז זה דולק פחות. עכשיו, אם תשים פתילה דקה, אז זה ידלוק יותר, נכון? אז אם תשים שמינית שמן, ותשים פתילה שהיא רק שמינית מפתילה רגילה, אז זה ידלוק 12 שעות. אז אין שום בעיה, נכון? אז אם ככה מה הנס? זה לא נס. אז הוא אומר, לא, הנס היה שלכאורה אם אתה שם פתילה דקה דקה אז יהיה לך גם שלהבת קטנה קטנה, נכון? כמו השלהבת. היה אש, השלהבת הייתה גדולה כמו פתילה עבה, אז הנס היה בשלהבת. ככה הוא אומר, זה תירוץ יפה, תירוץ נחמד, אבל אפשר להגיד למעשה שבאמת אצל החשמונאים אין את הבעיה של אין סומכין על הנס. מישהו אמר לי שיצא לאור ספר מכבים. יש אחד שחי באותה תקופה, כתב ספר שהוא מתעד שמה את כל המלחמות שהיו. ספר מיוחד לאותו הזמן. אחד שמתאר את כל הניסים שקרו. וכדאי מאוד לקרוא את הספר הזה, שמתאר את הכל. אם אנחנו מתבססים רק על מדרשי חז"ל, אם תקראו למשל את ספר יוסיפון, גם כן הוא מתאר לכם ניסים גדולים מאוד. אבל רק אם נתמקד רק במדרשי חז"ל, הרי אין ספק שזה היה שם דבר עצום, נס, שאין לתאר. למה הדבר דומה? תארו לכם שיושבים קבוצה של רבנים זקנים, יושבים, והם... יש נגיד אובמה זה נשיא ארצות הברית והם רואים שהוא לא מתנהג יפה והם מחליטים אנחנו מכריזים מלחמה נגד ארצות הברית, יוצאים למלחמה, יוצאים כולם קמים יוצאים למלחמה, הרי זה, אנחנו נצחק לכאורה. אומרים שהיה פעם בישיבת ולוז'ין אז עשו הצגה בפורים, ומה היה הנושא של ההצגה? שעם ישראל יוצאים למלחמה, ואז הם תיארו איך בהתחלה מכריזים מאיש אשר הרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו, מאיש אשר נטע כרם בנה בית, ככה אנשים הולכים, מי האיש הירא ורך הלבב ולך וישוב לביתו, ואז כולם הלכו. מי נשארו? שני רבנים ישישים, שני ראשי הישיבה, שני רבנים זקנים שבקושי עומדים על הרגליים, הם נשארו. עכשיו ראש הישיבה, אני חושב שזה היה הנציב מוולוז'ין, לא זוכר מה, היה הנציב מוולוז'ין, הוא ראה את ההצגה הזאת והוא קם ואמר זה בכלל לא צחוק, זה באמת כך, באמת כך, הם יישארו שני הזקנים האלו והם ינצחו את כולם.
אברהם אבינו יצא למלחמה לבדו, כתוב היה רק את חניכיו ילידי ביתו 18,300. אומרים חזל אליעזר לבדו היה, אליעזר גמטריה 318. אז אברהם ואליעזר יצאו למלחמה והם ניצחו. אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה שננצח, גם אפילו זה, אפילו זה יותר מדי. מה היה בזמן חזקיהו המלך? הוא אמר, ריבונו של עולם, אין לי כוח להילחם, אין לי כוח לרדוף אחרי האויבים, אין לי כוח לומר לפניך שירה, אין לי כוח, אני עייף, אני הולך לישון. אתה כבר, ריבונו של עולם, אני הולך לישון ואתה נוצח. ככה הוא אמר. נו, באמת, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא פתח את הרקיע, והצבא של אשור שמעו את השירה של המלאכים, וכולם מתו מיד, יצאה נשמתם, זה שאב להם את כל החמצן, לא יכלו לנשום, שנייה אחת אי אפשר, בן אדם בשר ואדם לא יכול כשהוא שומע את שירת המלאכים, והם מתו כולם. נו, אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה שננצח, אז ננצח. עכשיו, בתיאור של מלחמת החשמונאים, בספר יוסיפון אני קראתי, שם מתואר איך שזה היה באמת, לכאורה זה היה דבר ממש לא יאומן, כמה שזה היה מגוחך, כשרואים את זה מלכתחילה, איך הם העיזו לצאת נגד האימפריה של יוון. עכשיו האמת שכשהם יצאו למלחמה, הם לא חשבו שהם מנצחים, הם החליטו שהם הולכים למות על קידוש השם, יש פה גזירת שמד, הם רוצים להעביר אותנו על הדת, אז יוצאים למלחמה על קידוש השם. באמת חלק מהם נהרגו על קידוש השם, אבל כשאנחנו רואים את כל התיאור של המלחמה, אז היה שם ניסים שאין לתאר. באים צבא, בהתחלה הוא שלח, אנטיוכוס שלח גדוד ועוד גדוד ועוד יותר, כל פעם הוא שלח יותר וראה שהם מפסידים כולם, אז הוא שלח צבא כחול אשר על שפת הים. הם היו נמצאים על ההר, והצבא הזה התחיל להתקרב אל ההר בלילה, והם שומעים קול רעש גדול כמו גלי הים, והם לא רואים כלום, והם לא יודעים מה קורה, והם ככה לאט לאט מתקרבים, רבבות, מאות אלפים של חיילים, של פילים מלומדי מלחמה, והחיילים אז היו לבושים בשריון כזה, ככה כל אחד נראה כמו איזה שם ירחם איך שהם היו נראים, ואז פתאום מתחיל היום להעיר, והחשמונאים מסתכלים והם רואים מה קורה מולם, הם פשוט פחדו, הם נבהלו מאוד, והם היו בטוחים, הם התחילו לבכות, הם הבינו שזהו זה, נגזר עליהם למות. ואז בא יהודה המכבי ודיבר לפניהם, ואז הוא צעק להשם הישועה, והם יצאו למלחמה. זאת אומרת שכל רגע ורגע שמה במלחמה היו ניסים גלויים, ניסים שאין לתאר. איך ייתכן? נתת, כתוב, אנחנו אומרים את זה בעל הניסים, נתת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים. זאת אומרת, הם היו חלשים, הם היו מעטים, כל החסרונות היה להם, רק דבר אחד היה להם, מעלה אחת, שהקדוש ברוך הוא היה איתם, רק זה היה. נו, אז הם כל כך הרבה ניסים הם ראו, אז כשהם באו אחר כך לבית המקדש והם ראו שיש שמן ליום אחד, מבחינתם זה היה הדבר הכי טבעי, הם היו בטוחים ב100%, כל כך הרבה ניסים הם ראו, אז הם היו בטוחים, מבחינתם זה לא היה בגדר של לסמוך על הנס, זה היה מובן מאליו שיקרה נס, מובן מאליו. למה הדבר דומה? אתם מכירים כולכם את הסיפור עם אשתו של רבי חנינא בן דוסא, זה ממש, זה אנחנו יכולים להביא את זה כדוגמה, אבל לפני זה נתחיל עם רבי חנינא בן דוסא בעצמו. הגמרא אומרת שהיה איזה מין שרץ כזה, קראו לו ערוד או ערבד, הוא היה השרץ הזה, מישהו היה נושך אותו היה מת, אלא אם כן הוא יגיע מהר מהר למעיין של מים, אם הוא יגיע למעיין של מים הוא ינצל, אם הערוד הזה יגיע למים אז הערוד ינצל, הבן אדם ימות. אז אומרת הגמרא, היה באיזה מקום הערוד הזה וכמה אנשים שם ניזוקו,
וסיפרו לרבי חנינה בן דוסה, והוא בא, שם את הרגל שלו על החור של הערוד הזה, הוא יצא, נשך אותו, ומיד קרה נס, ונברא מעיין תחת רגליו של רבי חנינה בן דוסה. ואומרת הגמרא, אוי לו לאדם שפגע בו ערוד, ואוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינה בן דוסה. עכשיו השאלה נשאלת, רבי חנינה בן דוסה, איך אתה הולך מסכן את החיים שלך? איך אתה יכול ללכת לשם? מה תאמר? שהוא שמח שיקרה לו נס? הוא מלומד בניסים? הרי אין סומכין על הנס. אלא מה? אנחנו רואים שאצל רבי חנינה בן דוסה, שהוא מלומד בניסים אמיתי, לא כמו איזה בבות כאלו שסתם אומרים, באמת מלומד בניסים. אצלו נס וטבע זה היה הינוח. אז אצלו לא שייך הכלל הזה של אין סומכין על הנס. אצלו נס זה טבע, זה הינוח. באמת, הדברים האלו הוא בעצמו אומר, רבי חנינה בן דוסה. הגמרא מספרת שפעם קלתו טעתה והדליקה נרות שבת בחומץ. ואז הוא ראה שהיא עצובה. כבר נכנסה השבת, כבר מאוחר. אז הוא סיפרה לו מה קרה. אז הוא אמר לה, מי שאמר לשמן שידלוק, הוא יאמר לחומץ שידלוק. אם נתבונן במילים שהוא אומר. הוא לא בא ואומר, יהי רצון שהחומץ ידלוק. או יקרה נס והחומץ ידלוק. לא. הוא לא מבקש מהקדוש ברוך הוא בכלל. הוא לא מבקש. אלא הוא קובע עובדה. מי שאמר לשמן שידלוק, הוא יאמר, זאת אומרת ככה, מי קבע שהשמן דולק? טבע העולם ששמן דולק. מי קבע את זה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בשבילו לקבוע שהחומץ ידלוק או שהשמן ידלוק זה אותו דבר. זאת אומרת, הוא מסביר לנו פה, זה היה השקפת עולמו, שאנחנו צריכים להסתכל על הטבע, שזה, למה זה ככה? בגלל שככה קבע הקדוש ברוך הוא. למה שמן דולק? כי ככה קבע הקדוש ברוך הוא. בן אדם שאצלו הטבע יהיה כל כך חזק, אמונה שלו בקדוש ברוך הוא, שהטבע מנוהל על ידי הקדוש ברוך הוא, אז בשבילו נס וטבע זה היינו אח. זה היה רבי חנינה בן דוסה. ואתם מכירים את הסיפור עם אשתו, שהיא הייתה, אומרת הגמרא, היא הייתה עניה מרודה. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר, כל העולם כולו ניזון בזכות חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו של חרובים מערב שבת לערב שבת. הגמרא במסכת תענית, הגמרא שמה מספרת שנמאס להם פעם מהעוני וירד להם רגל של זהב מהשמיים. קיצור, תיאור שמה, הגמרא מספרת את הכל. והנה הגמרא שמה מספרת, שהיא הייתה נוהגת להסיק את התנור כל יום שישי, שיצא עשן מהארובה, כדי, היא התביישה שכל השכנות עופות חלות לכבוד שבת, והיא אין לה. אז היא הייתה מסיקה את התנור ריק. הייתה לה שכנה אחת, מרשעת, שאמרה לכולם, תראו, היא סתם משקרת. ביום שישי הבא, אתם תראו, היא תדליק את התנור, אני אלך, אני אפתח את הדלת, אני אפתח את התנור, שכולם יראו שהתנור ריק. ואז ככה היה, היא הלכה, פתחה את התנור, ואז הקדוש ברוך הוא עשה נס, והתנור מלא חלות אפויות. ואז היא התחילה לצעוק לאשתו של רבי חנינה בן דוסה, שתביא את המרדה להוציא את החלות. אומרת הגמרא, תנא, אף היא הלכה להביא מרדה. זאת אומרת, מה קרה כאן? כשהשכנה נכנסת לבית ומתחילה לצעוד לכיוון התנור, מה עשתה אשתו של רבי חנינה בן דוסה? היא הלכה להביא מרדה. היא הלכה להביא מרדה. עכשיו, אני אתן לכם כדי להמחיש את הדברים. תארו לכם, אם אדם יישב בבית שלו ואשתו תגיד לו, שמתי חלות בתוך התנור. אני הכנתי בצק, שמתי את זה, ואני עכשיו מופע חלות בתוך התנור. בסדר, הוא מקבל את זה. אבל אם יבוא הבבא סאלי לבית שלו, ויגיד לו, תשמע,
אתה אדם טוב, אתה ירא שמיים, אתה מכבד את השבת, אני מברך אותך שיהיה חלות בתוך התנור. מה הוא יעשה הבן אדם כשהוא ישמע את הברכה הזאת? הוא ירוץ לראות את הנס. הוא ירוץ לפתוח את התנור. אם נשאל אותו, למה כשאשתך אמרה לך שהיא שמה חלות בתנור, לא רצת לראות אם יש חלות בתוך התנור. למה? כי אשתי שמה, היא אומרת שהיא שמה חלות, אז היא שמה חלות. איפה החלות יברחו משם? יש חלות בתוך התנור. אז כשאשתך אומרת לך שיש חלות בתנור, אז זה נורמלי. אבל כשבבא סאלי אמר זה נס, אז אתה רץ לראות את הנס. אשתו של רבי חנינא בן דוסא, היא לא חיכתה לראות את הנס. מבחינתה, השכנה צועדת לכיוון התנור, אז היא עושה מיד חשבון. מה יקרה עכשיו? היא תפתח את התנור, והקדוש ברוך הוא לא ירצה לבייש אותי, ויהיה חלות בתוך התנור. אם יהיה חלות, מה צריך לעשות? להוציא אותם. אז השכנה הולכת לכיוון התנור, היא הולכת להביא את המרדה. כן? השכנה מתקרבת לתנור, והיא צועקת לה להביא מרדה, והיא כבר עומדת לידה עם המרדה, לא בשביל להרביץ לה על הראש, אלא בשביל להוציא את החלות. כן? זאת אומרת, האמונה שיהיה כאן חלות בתוך התנור הייתה, כאילו היא מרגישה כאילו שהיא שמה בעצמה את החלות. אז אם היא שמה בעצמה את החלות, אז אין לה טעם להסתכל לראות, יש חלות, בטח שיש, כי אני שמתי. עד כדי כך, היו מלומדים בניסים, רבי חנינא בן דוסא ואשתו, שאצלם נס וטבע זה היינו הך. אז לפי זה אנחנו יכולים להגיד שזה מה שהיה גם כן אצל החשמונאים. שהנס והטבע זה היינו הך ממש היה. לכן היו יכולים באמת לשים רק שמינית מהשמן בכל לילה ולילה. אבל יש דבר, רבותיי, אנחנו צריכים באמת לשים לב. החשמונאים היו כהנים. הם היו חסידים, קדושי עליון ממש, שעשו את הכל לשם שמיים. אבל אחר כך לצערנו, זה כבר לא נמשך כך. היה הדור הראשון של יהודה המכבי, והאחים שלו שהיו צדיקים, ממש צדיקים יסודי העולם. אבל הדורות שלאחר מכן, כבר היו הצדוקים בארץ ישראל. היה הרבה קנאה ושנאה, ביניהם, קודם כל היה אסור להם לקחת את המלוכה, המלוכה שייכת לשבט יהודה, זה לא היה התפקיד שלהם, היו צריכים להחזיר את המלוכה להעמיד מלך משבט יהודה, אז התוצאה הייתה בסופו של דבר שהיה להם סכסוכים ביניהם, והיה ביניהם צדוקים, היה ביניהם רשעים. הרומאים הגיעו לארץ ישראל הרבה הרבה לפני החורבן. אתם יודעים למה הם הגיעו לארץ? כי היהודים הזמינו אותה. כן. אנחנו הבאנו את הרומאים לארץ ישראל. ורומאים כשמזמינים אותם הם באים. וכן, וראינו מה שקרה. לא יאומן כי יסופר איך אנחנו במו ידינו, בכל הפעולות שלנו, החרבנו את בית המקדש. זו הייתה שעת כושר אז. הניצחון של החשמונאים זה היה דבר עצום, דבר גדול מאוד, התעוררות גדולה, קיום הדת, קדושי עליון, מנצחים, ואילו היו ממשיכים עם זה, זה נמשך כמה עשרות שנים בסך הכל. שלצערנו אחרי זה, זה התחיל לרדת ולרדת, היה בתקופה שלפני החשמונאים, הייתה ירידה נוראה. יש תיאורים בספרים של היסטוריה, שהיו בנו אצטדיון לא רחוק מבית המקדש, והכהנים היו זריזים, עובדים מהר מהר בבית המקדש כדי להספיק ללכת למשחקים של הספורט שמה, עד כדי כך, השם ירחם. והיה הכהן הגדול היה מתייוון, היה אחד מהכהן הגדול בתקופה ההיא, היה מתייוון, היה רשע מרושע, ממש ככה. היה מצב נורא והיום, ופתאום באה התעוררות כזאת, החשמונאים ניצחו, היה התעוררות של כלל ישראל, ואחר כך התחיל הכל משנאת חינם, קנאה ושנאה זה נגד זה, והיו רציחות שמה, והיה נורא והיום מה שקרה בכמה עשרות שנים אחרי הנס של החשמונאים, עד לצערנו שחרב בית המקדש. בכל אופן, אנחנו פה, זה לקח שאנחנו צריכים ללמוד, שכשיש ניצחון גדול,
שבין אדם למקום, שעם ישראל מסרו את נפשם על התורה, והיה ניצחון, אסור לשכוח במצב כזה את הבן אדם לחברו. דווקא אז התחילה השנאת חינם שהובילה, זה היה בערך קצת יותר מ-200 שנה, עד שחרב הבית אמנם, אבל הייתה ירידה מתמשכת כל הזמן. קמו הצדוקים שכפרו בתורה שבעל פה, והיה נורא והיום המצב בתוך עם ישראל. ובכן, הלקח שאנחנו צריכים ללמוד, כן, ממה שאמרנו היום, שהנס של הקדוש ברוך הוא, נס, נקרא נס, בגלל שככה רצה הקדוש ברוך הוא, כמו שהטבע רצה אותו הקדוש ברוך הוא, גם נס יכול לרצות אותו הקדוש ברוך הוא. להיות ראויים שיהיה לנו נס, אנחנו יכולים, לא צריך להיות חוץ מדבר אחד. ברגע שאנחנו נמחיש לעצמנו שהטבע הוא נס, כמו רבי חנינה בן דוסה, מי שאמר לשמן וידליק, שהשמן דולק בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, שכל דבר שקורה בעולם זה בגלל שכך אמר הקדוש ברוך הוא, אז גם אנחנו יכולים להיות בעזרת השם מלומדים בניסים, נזכה בעזרת השם שיעשה לנו הקדוש ברוך הוא ניסים ונפלאות, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן כן יהי רצון.